בענף הבנייה והשיפוצים, פעמים רבות קבלנים, אנשי מקצוע ואפילו אנשים פרטיים המעדיפים לבצע עבודות בעצמם נתקל באתגרים כאשר אין ברשותם את הכלים הנדרשים להשלמת הפרויקט בהצלחה. נכון להיום, הפתרון הנפוץ ביותר הוא לפנות למנוע חיפוש של גוגל או לבקש המלצות מחברים ומכרים כדי למצוא את הכלי המתאים. תהליך זה לעתים קרובות כרוך בחיפוש ממושך שיכול לגזול זמן יקר וכסף. כדי לחסוך זמן וכסף עבור קבלנים, אנשי מקצוע ואפילו לאנשים פרטיים, אנו מציעים פתרון כלכלי, פלטפורמת מרקט פלייס אפליקטיבית, מבוססת מיקום, אשר פיתחנו בטכנולוגיית GPS, המאפשר למשתמשים בלחיצת כפתור למצוא את הכלי הרלוונטי הכולל קישורים לעסקים המציעים מוצרים משלימים למכירה לענף הבנייה והשיפוצים. האפליקציה תוכננה להיות אינטואיטיבית, מה שמקל על המשתמשים לנווט ולמצוא את הכלים הדרושים להם במהירות. רנטול מציע מלאי נרחב הכולל כלים הנדסיים מכניים, כלי עבודה חשמליים ורכבים להובלת מטענים. הגיוון הזה מבטיח למשתמשים שיכולים למצוא כל כלי הנדרש לפרויקטים שלהם. הפלטפורמה משתמשת בטכנולוגיית מיקום גיאוגרפי כדי לחבר משתמשים עם כלים זמינים בסביבתם, מה שמקל על תהליך השכרה מהיר ויעיל יותר. משתמשים יכולים לתקשר ישירות דרך האפליקציה, מה שמאפשר אינטראקציות חלקות בין הסוחרים לבעלי הכלים. אנשים שבבעלותם כלים שאינם בשימוש קבוע יכולים לרשום אותם ברנטול, שמאפשר להם להרוויח כסף על ידי השכרתם בזמנם הפנוי. שוק השכירות לבנייה נמצא בצמיחה משמעותית, כפי שעולה מהעלייה החזויה בשווי השוק בשנים הקרובות. צמיחה זו משקפת מגמת עלייה בכלכלת השיתוף, שבה אנשים ועסקים מעדיפים שכירות על פני רכישה, במיוחד כלים הדרושים רק למשימות ספציפיות. ההכנסות של רנטול מופקות באמצעות זרמים שונים המבטיחים קיימות פיננסית. אחוז מסוים מכל עסקה המספק הכנסה דינמית. עסקים יכולים להירשם כמנויים על סמך השימוש שלהם, מה שמספק זרם הכנסה יציב. הפלטפורמה מציעה הזדמנויות לפרסום ממוקד תוך שיפור נוסף בהכנסות מבלי לפגוע בחוויית המשתמש. כמו שרואים בשקף הזה, יש כמה מתחרים בענף ההשכרות, כלי העבודה וציוד כבד, המציעות פלטפורמות להשכרה. מה מבדל את רנטול מאותן פלטפורמות? זה שרנטול מרכז את כל הכלים והציוד הכבד בפלטפורמה אחת המבוססת בטכנולוגיית GPS. רנטול שואפת לחולל מהפכה באופן שבו כלים מושכרים ומשותפים, מה שהופך אותו לנוח וחסכוני יותר לכל המשתמשים, על ידי טיפוח קהילה שבה ניתן לגשת בקלות לכלים ולשתף אותם. רנטול לא רק עוזרת למשתמשים לחסוך כסף, אלא גם תורמת למודל צריכה בר קיימא יותר. אנו מבקשים $150,000 שאת כספי ההשקעה אנחנו נחלק לשלושה חלקים. שליש להשלמת פיתוח הגרסה המלאה, שליש לשיווק ומחירות, שליש להנהלה וכלליות. הצוות שלנו הינו שלומי רפאלוב, מייסד ומנכ"ל רנטול, בא מענף הבנייה והשיפוצים, בעל עסק עצמאי בתחום עבודות הזכוכיות השונות ומנהל פרויקטים בענף הבנייה. דביר לוי, מתכנת פול סטאק עם ניסיון של שנים ומתמחה באפיון, עיצוב ופיתוח מערכות מורכבות ואפליקציות בכל התחומים, תוך שימוש בטכנולוגיות חדשות ועדכניות ביותר.